שון ג'יימס, ריצ'רד הנדריקס ודווין סמית התייצבו הבוקר בבית הספר היובל בתל אביב כדי ללמוד עברית מהתלמידים של כיתה ה' אחת והמורה אלי. פסקס מן טיים אאוט טלוויזיה. התלמידים התרגשו מאוד מהאורחים הלא שגרתיים. לדעתי זה ממש כיף שהם מגיעים ויש לנו הרבה מאוד כבוד שבבית ספר שלנו בחור דווקא. ולא התביישו לחלק ציונים לכוכבים שבדרך כלל הם רואים רק בטלוויזיה. 95. I asked them how are you until now. She said B, she said an A. 85. נראה לי שהוא לומד די טוב, נראה לי שהוא קולט את זה. גם רושמים לו את המילים, אז נראה לי שהוא יקלוט את זה די טוב. קולט מהר וקצת הציץ מקודם, אבל הוא טוב. Devin, she says you are pretty good, but you were cheating a little bit before. היו גם ילדודס שניצלו את ההזדמנות כדי ללמד את השחקנים ביטויים שלא בהכרח קשורים לתחום הכדורסל. סי, זוהר. זוהר. שור. שור. לטט. ואז כשראש העיר רון חולדאי נכנס לכיתה, הייתה מי שבלי למצמץ תפסה את ההזדמנות בשתי ידיים. איתרנו גם את הפרשן התורן, ילד חביב בעל דעה מוצקה על הכדור הכתום, עופר שלח וצביקה שרף, שימו לב. לדעתי הנקודות החזקות של מכבי זה הגנה, כי אני רואה הרבה פעמים בטלוויזיה שמאוד קשה לעשות להם סל. אני רואה גם שהם בהתקפה טובים מאוד, אבל הם פחות טובים מההתקפה מאשר בהגנה. לסיום הביקור, שחקני מכבי חזרו למקום הטבעי שלהם, ולא עשו לילדים יותר מדי הנחות. תלמידי כיתה ה' אחת בטח לא ישכחו את היום הזה הרבה זמן, ואולי, רק אולי, דיוויד בלאט יוכל להעביר את האימון הבא בעברית.